תודה לאלון על הארגון של הכנס הזה, תודה למרצות שהיו לפניי, מהקצת שהם דיברו החכמתי. אני רוצה לדבר היום על עושר מזווית קצת שונה, יותר מהמזרח, פחות מהארץ. יהיה לי קצת הערות על העושר שמדברים עליו בארץ, וזה לא כדי לפגוע או להעליב במי שמדבר על עושר בארץ, אלא כדי שבאמת נוכל להיות מאושרים בשאיפה ל-24 שעות ביממה. מקווה שבחמש דקות שיש לי כאן תבינו שזה אפשרי. נתחיל בחשיבות ההגדרה. אני מקווה שאתם מסכימים איתי שכדי לפתור בעיה אנחנו צריכים להגדיר אותה בצורה הכי מדויקת שאפשר. אנחנו נוכל להגדיר אותה בצורה פחות מדויקת, ואז אנחנו נבזבז זמן, אנרגיה ומשאבים, ואנחנו לא נפתור באמת את הבעיה, ובעיקר נבזבז את אותם דברים שדיברנו עליהם. עכשיו, אחרי שאני חוקר ומנסה להבין מה ההגדרה הכי מדויקת למילה עושר, כדי שאני בכלל יוכל להתחיל לפתח איזו שיטה, אני שומע על מורה רוחני, סדגורו קוראים לו, והוא נותן הגדרה שלדעתי הכי מדויקת למילה עושר, והוא פותר את הבעיה, והוא גורם לי להבין שזה הפתרון לבעיה, למצוא איך אני פותר את המחשבות, את הבעיה, והבעיה היא מחשבות שגורמות לנו סבל. והוא אומר ככה, עושר שווה נעימות במחשבה. ואז כל מה שאני מכיר עד היום למילה עושר, שזה שביעות רצון מהחיים, סיפוק, משמעות, מה שיגרום לנו עושר זה מערכות יחסים, הכל נכנס תחת אותה הגדרה. ודיברתי קודם על זה שאני אדבר על המומחים בארץ שמדברים על עושר, אז הנה זה השלב. בארץ יש נטייה לדבר על התמודדות עם רגשות שליליים. עכשיו, אני לא חושב שהתמודדות עם רגשות שליליים, לשם צריך להיות הפוקוס שלנו, כמובן שצריך להתמודד עם רגשות שליליים, אבל אני לא חושב שלשם צריך להיות מכוון הפוקוס שלנו. המטרה שלי, דרך כל השיטה שלי, היא פעולת מנע. אני לא רוצה להתמודד עם רגשות, אני רוצה למנוע אותם מלכתחילה. ובשביל זה אני חוקר וחוקר וחוקר, ומגיע לשתי דברים חשובים. אחד, זה השפעה פנימית שיש לנו על העושר שלנו, שחלקה אנחנו צוברים במהלך החיים, וחלקה עוד לפני שהתחלנו בכלל לדבר, לפני שבכלל היו לנו מילים, לפני שבכלל יש לנו דפוסי התנהגות, יש לנו את המוח הקדום. והמוח הקדום הזה, יש לו תכונה אחת שהיא מזיקה לעושר שלנו, שהוא מחפש שלילי. פעם זה היה לחפש סכנות שעלולות לפגוע בנו בחיים שלנו, והיום אותה תכונה, אותו דפוס גורם לנו לחפש דברים שליליים. ואני מוצא שיש גם השפעות חיצוניות, שאת רובם אני מאמין אתם מכירים, כי אתם גרים במדינת ישראל ויש פה לא מעט אתגרים. ההשפעות החיצוניות הן תקשורת ומפרסמים למיניהם. תקשורת, יש מושג שנקרא אם זה מדמם זה מוביל. התקשורת בעצם, המטרה שלה היא, אני מקווה שאני לא מחדש לכם, היא להביא כמה שיותר צופים. כמה שיותר צופים אומר כמה שיותר כסף, וזאת המטרה העיקרית שלהם. עכשיו לא מעניין אותם אם אותם תכנים יגרמו לכם עושר או יגרמו לכם סבל. אם הם יכלו תכנים שיגרמו לכם עושר, אם הם יכלו להביא תכנים שיגרמו לכם עושר ועדיין לעשות על זה כסף, הם היו עושים. הבעיה שהם גילו שזה לא מה שמושך אותנו למסך. מה שמושך אותנו למסך, כמו שאמרתי קודם, אם זה מדמם, זה מוביל. חדשות שהן מצערות, חדשות שהן נקרא להן אטרקטיביות, הן חדשות שאנחנו שומעים בהן על צער, שומעים בהן על כאב. אני מפתח שיטה, והשיטה הזאת מחולקת לכמה רבדים, אבל אני אדבר פה על ממש בקצרה כי אין לי כל כך זמן. אני מחלק את זה לתרגילים, מילים ומחשבות. ארסנלים שיהיו לנו של תרגילים, מילים ומחשבות. בארסנל התרגילים אני אתן דוגמה שהיא מבחינתי הכי חשובה לעושר שלנו, והתרגיל הוא הכרת תודה. הכרת תודה גורמת לנו גם להתגבר על הטיות קוגניטיביות שגורמים לנו, אם זה להכליל, להשמיט, לעוות, הטיית אישוש, כל מיני הטיות שיש לנו במוח,
גורמת לנו להתגבר עליהם, להתרכז בכאן ועכשיו ועל מה אנחנו כן יכולים להודות. בארסנל של המילים, אני אתן דוגמה שחשובה לפחות לי, במקום לומר אני לא יכול, כדאי לנו לומר אני עדיין לא יודע איך. ברגע שהוספנו עדיין לתוך המשפט, אני עדיין לא יודע איך, המילה עדיין נותנת לנו תקווה שעכשיו המצב הוא כזה והוא עשוי להשתנות, ומחשבות, העבר מלמד אותי, לא חלילה מנהל אותי. גורם סבל עיקרי זה העבר שלנו, ואם אנחנו ניקח ממנו שיעורים, הוא יגרום לנו להווה ועתיד טובים יותר. תודה רבה. תודה רבה לאליאב. עושה רושם שהזמן היה קצר עבורך. כן. בהחלט אנחנו נרחיב בשלב של השאלות. אז אנחנו עוברים לקטע של